שלום לכולם, זהו case study, זה שיעור בשיווק. לא מלמדים דבר כזה, אפשר רק ללמוד מהמעשה ולהפיק לקחים. שמי דודו אברמוב, אני יזם חברתי והחלטתי לעשות מעשה. בערב שמחת תורה, כן, אז נעשיתי סנדק של הנכד הראשון שלי, שמחה רבה הייתה לי והחלטתי לעשות שמחה גם לחברה הישראלית. כן, אני בן 61, לימוד ניסיון בהרבה תחומים, בהרבה דיסציפלינות, בביקורת פנימית, ששם תמיד שיווקתי את הביקורת הפנימית כביקורת בונה. יש לי גם הרצאה בנושא, ייחודית בעולם. זה נושא שלא לומדים אותו. אז מה עושים צדק חברתי? One Man Show. הקמתי בעזרת עמותת כמוך את מועדון הצרכנות צדק חברתי. המועדון מושתת על העיקרון ועל הנחת הבסיס ששיתוף פעולה בין לקוחות לבין עסקים ייתן את מה שכל מדינה הייתה רוצה וכל חברה הייתה רוצה. צדק חברתי. מהו צדק חברתי? אין בו עניים, אין בו הגירה. יש רק עלייה וכולם שמחים בחלקם. נכון, המשכורות עדיין לא יהיו הגבוהות בעולם, אבל לא תהיה יותר משכורת מינימום שאי אפשר להתפרנס ממנה. כי כל עסק והרבה עסקים חדשים לא יהיו פשיטות רגל. כל עסק זקוק לעובדים, להון אנושי, וישלם במיטב כספו לקבל את כל המובטלים שהיו עד כה, ואת כל אלה שהשתמטו, כי אין להם תקנה, חייבים לעבוד. ועובדים בעבודה, וכל עבודה מכבדת את העושה אותה. אז המועדון החל בגיוס לקוחות. החלטתי שכל מי שיש לו תעודה מזהה במדינת ישראל, שהיא איננה תעודת זהות, איננה דרכון ואיננה רישיון נהיגה, כל תעודה מזהה אחרת היא מקנה זכות לקבלת הנחות בעסקים במדינת ישראל. כן, כן. איזה תעודות למשל? תעודת גמלאי? תעודת אזרח ותיק, תעודת נכה, תעודת שוטר, תעודת מערכת הביטחון, תעודת קצין, תעודת חייל, חיילת, תעודת סטודנט, כל כרטיס אשראי שיש עליו את השם שלכם. אתם בוודאי במעמד הבינוני, אם יש לכם כרטיס אשראי, אז זה מקנה לכם הנחה. והראשון שירים את הכפפה, מי אם לא אבי קרמונה. אבי קרמונה מספר 2 בארגון החזק ביותר במדינת ישראל, ברשת של טרקלין חשמל, רשת מדהימה שיש בה הון אנושי אדיר, שיודעים מה זה עסק, יודעים מה זה מוצר טוב, ונותנים לו דחיפה בעזרת העיקרון הבא. אבי קרמונה נתן הנחיה לסגור את מועדון הלקוחות של טרקלין חשמל, שהיה מושתת על מועדון מקוון באינטרנט, וכל מי שקנה שם זכה להנחות גדלות, יחסית לסניפים. אז אבי קרמונה פשוט סגר את המועדון, חסך הוצאות תפעוליות אדירות, והעביר את כל, מה זה העביר? הוא פשוט אמר לכל הלקוחות, לכו ותיהנו מההנחות הכי טובות יותר ממה שהיה לכם, לא רק בטרקלין חשמל, גם בעסקים אחרים. איכן אתם הולכים? למועדון הצרכנות, צדק חברתי. השם המלא אגב בפייסבוק זה מועדון הצרכנות, גם למתנדבים. כי מי שיקים את זה, כפי שאמרתי, זו עמותת כמוך, עמותה למען אוכלוסיות מצוקה במדינת ישראל, שהחלטנו, אני כיושב ראש ומייסד, החלטנו עם הוועד המנהל, שהגיע הזמן שנשפר את התנאים ונתגמל את המתנדבים. כי ללא המתנדבים לא נוכל להשיג את מטרתנו. ואכן כך היה. המועדון קם בערב שמחת תורה. היום, לאחר ערב ט"ו בשבט, עברו כ-4 חודשים, סיימתי להעביר את כל אזרחי מדינת ישראל למועדון. נכון, כ1.5 מיליון אזרחים בעלי תעודה, יש להם 5 נפשות בבית לכל ראש משפחה, דהיינו כ-7 מיליון איש זכאים להנחות במדינת ישראל. לא רק שהם זכאים, הם נכנסו למעגל הצדק החברתי, הלכה למעשה. אז, עסק שלא נותן הנחה, לא הולכים לקנות בו. זה לא חרם, זו פשוט עובדה. עובדה שאנחנו קונים רק במקומות בהם הצדק החברתי
נראה, מראית עין, לא עוד תרומות במתן בסתר כמו מכובדי רמי לוי. לא ולא רמי לוי, לא תוכל להחזיק מעמד אם לא תיתן הנחה ברורה. ואם אתה, אין כפל הנחות, אם ההנחה שלך בסניפים שלך תהיה גדולה מההנחה של המועדון, כי יש לך מבצע, תבורך. תמשיך לתת מתן בסתר, אבל זה לא מטרתי. אני בדעה שמתן בסתר נועד להגן אך ורק על הנזקק. הוא צריך להיות מראית עין. כל אזרח צריך להגיד, להניף את הדגל ולהגיד, גם אני נותן מתן בסתר וזה בסדר. אז מה יש לנו היום? יש לנו אפליקציה באנדרואיד כרגע ובעוד שבוע גם באייפון. אפליקציה שנקראת Discount רווח for you רווח קלאב. Discount for you קלאב זה בעצם מועדון הצדק החברתי, מועדון הצרכנות צדק חברתי, שנמצא כרגע באפליקציה בגוגל, בחנות של גוגל, חינמית, ודרכה לפני שאנחנו יוצאים לקניות, נכנסים לאפליקציה, רואים את הנושא שמעניין אותנו, כגון מקררים, כגון שירותי מחשוב, כגון מה שתרצו. הכל נמצא שם וזה כל הזמן אני מאבד את זה בעזרת עסקים חדשים, למשל מסעדות, אחת המסעדות היותר מוצלחות במדינת ישראל בתל אביב רבתי, היא מסעדת מרתה בבית ציוני אמריקה, שהאוכל מקסים. דבר נוסף שאני עושה, הם נותנים כמובן 10% הנחה לחברי המועדון, מאתמול. מה שאני עושה בדרך כלל, כל עסק שמעוניין להצטרף ואני נמצא בקרבתו, אני פשוט עושה ביקורת לקוח סמוי.